שלום לכולם, כאן אנה ואנה, פה אנה סולדטנקה, קואוצ'רית ב-NLP. ואנה דרווין, טריינרית NLP. הרגשת פעם שאת חוזרת הביתה ואת לא נחה? הכל טוב, הכל בסדר. הבעלך הוא איש זהב, והילדים שלך מצטיינים, ספורטאים, הכל טוב. בית מסודר, יש אוכל, הכל טוב, ואת לא נחה. בעצם את חוזרת הביתה ומשהו מפריע. הכל כעיקרון בסדר, אבל עדיין משהו מפריע. מה נגיד? האמת היא שלפעמים זה נובע ממשהו שאנשים בדרך כלל לא חושבים על זה. לא מקשרים יותר מדי. מכל הסיבות שאי פעם עלו לך עכשיו, כשחשבת על המצב הזה, אני בטוחה שלא חשבת על יותר מדי מידע ויזואלי. אני מתכוונת שהקירות הקלאסיים של הבית הוא בדרך כלל לבן או אולי טיפה גוון אחר. אבל אם יש הרבה תעודות, הרבה צעצועים, בובות, משהו, המון צבעים, זה הרבה מידע ויזואלי, למרות שאני בטוחה שזה נראה משגע, הוא כן קצת מקשה על מערכת העצבים שלנו. אז את מספרת על מישהי שקנתה חצי מקס? משהו כזה? כן. או שאת מספרת על מישהי שיש לה במטבח ארונות פתוחות? לא בוודאות, לא בהכרח, כי אם זה הרבה אבל לא מול העיניים, אז אין הרבה מידע ויזואלי. זאת אומרת שהארונות אמורות להיות סגורות, נכון? יותר קל. יותר קל? ושימו לב, אני לא מדברת בלגן או לא בלגן, זה לא קטע הזה בכלל. זה אשכרה מידע ויזואלי. ככל שיש הרבה צורות יפות, הרבה פסלונים קטנים וחמודים, אולי איזה שאפילו הרבה מסרים של הצלחה, או שאם יש יותר מדי, זה מסר ויזואלי שכן מקשה לנו קצת על מערכת העצבים שלנו. על מה רצינו לדבר? על מה רצינו להגיד? על זה שאנחנו לא חושבים, כי המוח שלנו, בעיניים שלנו, כל הזמן מקליטים כל מה שאנחנו רואים. חוץ מזה, לא רק את זה, גם כל מה שאנחנו שומעים. לפעמים יש לנו רעשים מהטלוויזיה, כאילו מדליקים שיהיה לנו משהו ברקע, כמו צליל הזה עכשיו קטן. ואנחנו מרגישים יתר עייפות. כי כל הזמן המוח שלנו לוקח את האנרגיה, לוקח עוד קצת ועוד קצת, ומוסיף למשימות שלנו הרגילים עוד משימות. כי אנחנו חייבים לסנן כל המידע שנכנסה. והמוח שלנו הוא עצלן. הוא לא רוצה לעשות את זה. הרי תמיד אנחנו אומרים שהחיים שלנו עמוסים, וכן, החיים שלנו עמוסים במידע, מידע שאנחנו קולטים ומאבדים כל הזמן. את מתכוונת על החדשות או שלא? במקרה הספציפי הזה לא, כי חדשות אנחנו מודעים לכך. אני מדברת על דברים שאנחנו לא חושבים עליהם, כמו הרבה דברים שיש בבית, כמו אפילו צלילים של רקע, אם יש לנו מספר צלילים, זה כן גורם לעומס על המערכת. אז מה לעשות? איך לעזור לעצמנו? לראות האמת, קודם כל, איך את מרגישה. כי יש שוני בין בן אדם לבן אדם. זה לא שצריך באמת קירות ריקים ולבנים וזהו. לי יש צמח פה. אז איך את יכולה לעזור לעצמך להרגיש יותר טוב בבית? האמת שאם את פשוט תסתכלי בעין בודקת, את תוכלי לראות אם באמת יש לך עומס של המידע, או שיש לך מסודר מספיק טוב. עכשיו עוד פעם, זה לא בקטע של בלגן או לא בלגן, זה קטע של הרבה דברים שמושכים את העין, עוד פעם ועוד פעם. אם יש לנו דברים בצבעים דומים, זה קל יותר מאשר בהרבה צבעים שונים. אפילו 5 דברים באותו צבע, פחות או יותר, או 5 דברים בצבעים שונים, כמו צבעי הקשת, זה כן יכול להיות עומס. ואם את היום לא מוכנה להתפרק מהדברים, ועדיין לא פסח, ואת לא תורמת, ואת לא נותנת מתנות, יש הזדמנות שאת תקחי את הדבר כזה הקטן, ותשים אותו בארון. ותראי,
אולי רק כשאת מורידה קצת מהעומס החזותי, השמיעתי, אולי קצת יותר קל לך בבית. אולי פתאום קצת יותר נחת, קצת יותר מנוחה, קצת יותר שלווה. רק בגלל דבר קטן, לא שווה. שווה, אני חושבת שווה. אז אנחנו עוד נדבר על טיפים קטנים שיעשו לנו שינויים משמעותיים בחיים שלנו. אם יש לכם רעיונות, תכתבו למטה. ביי.